Media Gol, approfondimenti, interviste ed opinioni sul mondo del Palermo Calcio. אני מניחה שקבלת פנים ציפית, אבל רק מצד אחד קיבלת אותה. האמת שאני צריך יותר מדי שבאים לקבל אותך בשדה תעופה ואנשים שמחים שבאתי, זה לא מובן מאליו, אתה יודע, באתי איפשהו מהיריבה ואתה יודע, אני צריך להחזיר לקהל הזה למגרש ולשמח אותה כמו שהם באו לשמח אותי וזהו, יש לנו הרבה עבודה. הם בטח רוצים, אבל אתה יודע שתחזיר להם כבר ממש אוטוטו. זה עובד מבחינתך? אני אשתדל להחזיר כמה שיותר מהר, אני אעשה את העבודה של הצד הטוב ביותר. אין משחק, אתה יודעת, אני צריך להחזיר יותר או פחות. כל משחק אני צריך לעבוד קשה יותר מכולם, זה מה שאני... הייתה בכלל הצעה מהפועל תל אביב בתקופה הזאת? ממש לא. מה הפועל בחרתי עכשיו? מקצועית כזאת שאני חושב שטוב לי בה, וזה צלם את החולצה! Media Gol, approfondimenti, interviste ed opinioni sul mondo del Palermo Calcio.